few, but an old-time reverencing admirer of Great Britain, I would say to England if I could, an Arab Palestine is a threat to Great Britain and a menace to the world. A Jewish Palestine is an asset to Great Britain and a blessing to the world. وتتضمن الصور إطلاق جنود الاحتلال كاملا وتذكر حاشية سيدة الجمهورية في بيت لحم قبل التدخل أخيرا إضافة God promised the Jewish people these lands, one half of modern-day Egypt, all of Israel, Lebanon, Syria, Jordan, Kuwait, and 3/4 of Saudi Arabia. הוא ישב פה, וצריך להיות הומני, והכל נכון, והכל טוב ויפה. איך אמר היטלר יימח שמו? אני לא יכול לחיות בעולם הזה אם יש יהודי אחד נותר בו. אנחנו לא נוכל לחיות בארץ הזאת עם איסלאמו-נאצי אחד שכזה נשאר בעזה. What happened to Rafah? No more! No more Rafah! No more Gaza! No more Rafah! No more Gaza! אליק, אנחנו פה ברפיח, לא נפסיק עד שנשרוף את כל עזה. געגועים. כמה בתים אתם הורסים? כתבתם איפשהו 1,500. הגענו ל-5,000. עדכני יותר, כן. 5,000? כן, מוגש. צמא 271, מוכח לפי הכל. לא. Arabs will not stay in the Gaza Strip. Who will stay? Jews. People don't want to live in hell. What you're talking about sounds like a plan for ethnic cleansing. למה אתם עשיתם ככה? סוחו! אל תרביס את החשיבים. אנחנו גזענים, בוודאי, אנחנו מאמינים בגזענות. יש מסביבנו עמים כאלו עם בעיות גנטיות. רוב הערבים הפשוטים ככה הם רוצים, תחת הכיבוש. למה? כי הם לא, יש להם בעיה גנטית, הם לא יודעים לנהל מדינה. מהמקום הקדוש ביותר לעם ישראל, וששייך רק למדינת ישראל. אני אומר שהערב אנחנו נקבל עדות נוספת. למה צריך להשמיד השמדה טוטלית את החמאס? המדינות שהכירו היום במדינה פלסטינית נותנים פרס לנוח'בות, לרוצחים. המסגד. משבר? מרגישים? קצת זעם. זעם? חושבים על ירושלים בעוד 10 שנים. כולם חרדים? לא כולם חרדים, חלק חרדים. כולם יהודים, ויש גם ערבים שהם עובדים. יהיה משיח, הבנתי, כן, מה אתה אומר? שמלחמה, כל הערבים ימותו. וחלק מהם יהיו עבדים. קיבלת את כל הסיפור שלך. תודה רבה. The sheer greatness of the Jewish people. We are a supernatural creation. We are not governed by the same rules that the rest of the world are governed by. The rest of the world is governed by might is right. בערוץ 14 מותר לדבר שארץ ישראל שייכת לעם ישראל, וגם עזה שייכת, כולה שייכת לארץ ישראל, מהנהר פרת ועד אל עריש. אני לא... والله تعبنا. تخفي اللي بيصير فينا والله تعبنا. كل يوم من مكان لمكان، كل يوم من مكان لمكان، وين بدنا نروح يا رب؟